חרדונים בפסגה, כתבה זקי זקן. חרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים מגזע אל גזע, עוברים לתת בהם רק מבט זריז, הם מרשים. ממהרים אל ענפים גבוהים, מה רואים מן הפסגה? הם לא מגלים. בפסגה הם אדונים, החרדונים, מהפסגה הם המתבוננים. הם יכולים לנוח שם עד שיהיה להם חם. אולי בפסגה המרשרשת מחכה חרדון מזוקן, והוא מספר סיפור ישן שרק הוא יודע לספר לחרדוני הפסגה. הסיפור גורם לחרדונים להתעורר ולרוץ מהר יותר מגזע אל גזע. והחרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים, ממהרים החרדונים. חוק על אר, כתבה ריקי זקן. שם על ההר, איפה שאת הירוק רואים חזק מכל מרחק, חבוי שם הצחוק. בין צעדים קטנים של חרדונים, שם על ההר, איפה שהרוח נושבת חזק מכל מרחק, חבוי שם הצחוק. בין שירת הדבורים, בין מעוף פרפרים, איפה שקשת בענן נפגשת עם השמש, חבוי שם הצחוק. שם, על אר ענק, איפה שהד נשמע חזק מכל מרחק, תצחק. יום אלוף, כתבה ריקי זקן. יום של חג לי, לא נורמלי,
מטורללי. ים של שמש, רוח ים, כיסא נדנדה, הנה אני, שם. נדנד בנחת והשיר פה מקיץ, שר ומקפיץ. הנה שיר מוכר לי, לא נורמלי, מטורללי. שר לי, שר לי, יום של חג לי. כובע מצחייה ושמשייה, קרם הגנה שקוף, מרוח על כל הגוף. הביטו, איזה יום אלוף. פרפר שלי, כתבה ריקי זקן. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים. היי פרפר, פרפר כתום, מתחבא אחרי וילון. בוא וצא פרפר קטן, נטייל יחדיו בגן. הו פרפר, פרפר יפה, אנא ממני תתחבא. היי פרפר, אני חבר, בוא ויחד נטייל. היי פרפר, פרפר שלי, בוא ושב לי על כתפי. נטייל בין החוכים ונריח שושנים. ענן צחוק, כתבה ריקי זקן. רוח הביאה, ענן עד פה. רוח הורידה, ענן לחלון. אמרה ביי ביי, נשבה רחוק. השאירה, ענן צחוק. הצצתי, לא ידעתי, עם הענן, ידידותי. לא הייתי בטוח אם הוא ענן חובר, הוא מביט בי, אני מסתתר. ענן בחלוני, נותרנו לבד, הענן ואני. והרוח הלכה, מי יגיד לי מי, האם הענן שנשאר פה עם מי? האם הוא ידיד או שמא כועס? שהשאירה אותו פה הרוח ונשבה לה
למקום אחר. הוא מביט בי, אני מסתתר. אני ואנני על עדן חלוני, מתחבאים ויוצאים אחד אל השני. והופ, קפצנו שנינו, עכשיו שנינו התופסים. הרוח השאירה ענן צחוק, וכעת שבה רוח מרחוק. שב הרוח אל ענן, אמרה היי היי, הגיע הזמן. איף הרוח, ענן למרום, ביי ביי ענן, שלום. אהבה היום, כתבה ריקי זקן. אהבה באה כך פתאום, אהבה הגיעה כך היום. שר השיר כי יום חדש, שרה כי היום דרש אהבה לכל ברנש. באהבה הופיע ואיך שהיא הפתיעה, איך בטובה היא מקשיבה, ואיך היא מבינה ללא פלא את כל הפעימות האלה בלב לב לב, כאשר אני אוהב. ואיך מתוך התרגשות לובשת רוח שטות, באהבה פתאום באה אהבה היום. מסתובבת כמו רוח באוויר, שרה שיר כי יום חדש, שרה כי היום דרש אהבה לכל ברנש.